שחר, מה זה? מעניין מאוד המצלמה הזאת. יצור! מוהו! כבר לא, סוחב לגמרי. מה? נשכב לגמרי. לא לגמרי. שחר! מה? יש לאבא שלי את הבלורית כזאת. אופה! אוי! אוו! אוו! איזה בום! צריך לשבת, שב! שב! שב, זה קורא שאתה ברכיים לשב. כן, איזה נשב, שב. יופי, אודרי. כן. כל הכבוד. תראה כמה זה נוח, שחר. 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 שחר, קח רוורס. שחר. שחר. מה אתה נוטף? שחר, בוא לפה. אמא, הוא קר לך את הצמחים. שחר, איך זה בכיסא? שושו? איזה קול אתה עושה?